לנוסעים ברציף 2, כעת ניתן לעלות לרכבת של השעה 2:20 דקות לירושלים יצחק נבון. התחנה הבאה, נמל תעופה בן גוריון. התחנה הבאה, ירושלים, יצחק נבון. תחנה זו הינה האחרונה לרכבת זו. היציאה מהתחנה באמצעות כרטיס הנסיעה בלבד. אינכם מתבקשים לא לשכוח חפצים וציוד אישי ברכבת. אנו מקווים שנהניתם מהנסיעה, ותודה שבחרתם לנסוע ברכבת ישראל.
קרה? מתנה. ביי. ביי ביי. הולכים לרכבת ויושבים ודברים נשים אותו שתיק ביי.